Они пугают. Вот они там выйти. אתה תמות לדיפולטים, אתה תמות מפול דמג' מעצמך. לא, מבטא אפס. שתק שנייה. נועה. שקט, שתוקו, שנייה. די. One HP. שתיים one HP. No one HP. Opa. Paris en sang. À la porte. Paris. Zuz. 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 תירד, ירד. אה, זה שלוש. בוא נצפ, תן לי אותו, תן לי את הגמד. אני. הוא ביג? אני שתיים. אבל אין לי מה לשמור כאילו. יאללה, עלו. לא צריך, יאללה, עלי, אני הולך לקנות. היי, גם אני. הנה, בבקשה. תודה לגלי. מה זה הדיפולט הזה? פה. מה זה? וואו, כמה מצאת. כן, ראיתי. זה בוטים, זה בוטים. די, נו. אתה? מעביר. תראו עליו. פגעו 23 פעמים. לא, פגעו ככה. 23 פעמים. באוויר. 23 פעמים באוויר. דפקתי. אני פורץ, אחי, לא מעניין. 23 באדי. פעמיים. RPG שלי. אבל אני חייב יותר ממך פי אלף. אני? חייב לראות איפה סולו, בואו נה. אז אין לי סום מילינג לשמור. הסולו וואן איץ'. טוב, אבנו. אז אם מישהו ככה, אז אני זורק את האב סנייפר. מי שרוצה שיר. איפה סולו זה? וואן איץ' פי. שנייה, שנייה, בואו לכאן, בואו לכאן. וואן איץ' פי. זה אחרון, זה אחרון, גיא. תן לי, גיא. טוב. אני הורסת את הבניות, אני יכול לדפוק לו שתיים, אימא לי. לגיא. הורסת לו גם את הבניות, אני הורסת לו גם. גיא, תפרוץ אותו, נו, אני אראה עליו פיזית תוך כדי. לא יפה. בא לך גיא? נו, יאללה גיא, בוא נצפה בגיא. אני בא אליך. בוא נצפה בגיא. ג'י. היית כולה שתי קילים, הייתי יכול לעשות כמה קילים. כמה קילים אתם? יאללה, בוא אותם.